עכשיו, ראיתי אותו, את אשתו, אין להם הרבה מה להגיד, הם רוצים את הדירה, אבל הוא רומני קמצן, אתה יודע, אז אני אגע, תעשה לי, אתה מה? קיצר, יו, בוא לך כמה פחמים, מה אני רואה לך? בסוף, מתחת הגשר, הוא הולך לנחות בכביש אחד. לא, לא נוחים, פנה שמאלה, וואי. זה היה מטורף, לא ראית דבר כזה בחיים.